זה כמעט לא יאמן, אבל המשבר הקואליציוני שהיה ממש לפתחה של הממשלה, סבב סביב חוק שככל הנראה ייפסל בבג"ץ, אם וכאשר תושלם חקיקתו בשלוש קריאות. נפתלי בנט ואילת שקד העדיפו כנראה קרב על ההתיישבות, במקום קרב על התאגיד ועל התקשורת. שר האוצר הפגין שרירים, ואז שוב לא מפתיע התקפל, כשקיבל הבטחה יוצאת דופן. דוד ביטן, הוא ולא אחר, יכריז מעל דוכן המליאה שחוק ההסדרה לא יפגע בבית המשפט העליון. איך בדיוק? מה הגושפנקה שלו? לא ברור. 57 בעד, 52 מתנגדים, אין נמנעים. אני קובע כי גם הצעתם של מועלם רפאלי, קיש וסלומיאנסקי עברה בקריאה... אז החוק הזה עבר, ובבית היהודי הקשיחו עמדות לאורך השבוע טרם ההצבעה בכנסת. אם לא תהיה משמעת קואליציונית בהצבעה על חוק ההסדרה, כך צייץ בצלאל סמוטריץ' בטוויטר, ושיגר גם רמיזה ברורה לעבר שר האוצר, לא תהיה משמעת קואליציונית גם בחוק ההסדרים. בבוקר ההצבעה זה כמובן המשיך. אין פשרה, בנט נחוש ללכת עד הסוף, אין קיזוזים, אין גם מגעים בתוך הקואליציה, כך תדרכו בבית היהודי עיתונאים. אין מגעים? מוזר, היה מי שראה אחרת. אין מסע, אני מעלה את החוק היום, וזהו. קודם כל, אני מתכוון גם כן, זאת טוב היה. בסדר, בוא. הנה, החבר ששאר, בוא. מעבר לחוק עצמו, זו כמובן מלחמה על דעת הקהל בצד הימני של המפה הפוליטית, מלחמה בין הבית היהודי לליכוד. כולם רוצים להראות שהם יותר אבי רואה מזמביש. אתם בטח כבר יודעים שאני מאמין גדול בכך שהבטחות צריך לקיים. זאת היא הסיבה שהצבעתי אתמול בוועדת השרים לחקיקה בעד חוק ההסדרה. בדיוק כפי שהבטחתי לתושבי עמונה בביקורי שם בתחילת ספטמבר. אז באופוזיציה מצאו בקרב על עמונה הזדמנות לנגח את הממשלה, על רמיסת פסיקת בג"ץ, על הניסיון שקיים או לא קיים לפגוע בבית המשפט העליון. הזדמנות לא רעה, לפחות על פני השטח. אבל אז ראש האופוזיציה הרצוג עולה לדבר ברדיו, והוא מתנסח כמו שרק הרצוג יודע להתנסח. אני מבין את הכאב של המשפחות, ונתן לכן שנתיים להתפנות. ותראה מה הווירוס הזה עושה למדינת ישראל, וכמה הוא מסוכן, כמה הוא מסוכן לדמוקרטיה שלנו, ולעובדה שתחיו חיים בלעור רק בגלל השטות הזאת. וירוס, צוות הניו מדיה של ראש הממשלה לא מפספס את ההזדמנות. לא מאמין שהרצוג ישתמש במונח וירוס ביחס למתיישבים, כותב נתניהו. הם בשר מבשרנו, משרתים בצהל, תורמים למדינה, בוז'י, תתנצל מיד, הוא דורש ממנו בפייסבוק, והרצוג מגיב. לא ביבי, הפעם זה לא יעבוד, חוק ההסדרה הוא הווירוס, וירוס מסוכן לבית המשפט ולדמוקרטיה. המתיישבים הם אחים שלי ואני אדאג להם יותר ממה שאתה משקר להם. אז רגע לפני שנתניהו האשים את הרצוג בהסתה כנגד המתיישבים, נתניהו האשם בעצמו בדיוק באותו הדבר, בהסתה. ימי המרפסת בחיקר ציון חזרו לכותרות, ובלשכת ראש הממשלה החליטו להגיב. אם לא שמתם לב, הם עושים את זה לאחרונה. הוא לא בוגד. הוא טועה. הוא טועה בגדול. והוא גם יפנה את דרכו. אבל הוא איננו בוגד. איננו בוגד. לא. לא, איננו. יש לנו כאן עסק עם יריבים פוליטיים, לא עם אויבים. אנחנו בני עם אחד. קריאות כאלה שמכוונות לראש הממשלה, מכוונות לראש ממשלת ישראל. זה לא חשוב מאיזה מפלגה הוא בא, הוא ראש ממשלת ישראל. זה לא ראוי, זה לא במקום, זה לא מוסרי. ואני פשוט אומר לאנשים האלה, תחדלו עם זה, כי כולנו נוקיע אתכם. הנה התגובות לדברים האלה של נתניהו. אני מבינה שמהשנה הבאה תציין מדינת ישראל בטקס ממלכתי את יום השנה ה-22 להסתה נגד בנימין נתניהו, כך תמר זנדברג בטוויטר. הנה אחד שלאחרונה לא מצייץ הרבה, בעיקר לא בשבת. ישראל כץ למד דבר או שניים מהמשבר האחרון עם נתניהו. הלקח המרכזי שלו, לבוא לטלוויזיה ולספר שהוא לא רואה טלוויזיה. האמת שלא ראיתי את התוכנית הזו. הייתי שר תורן, בכנסת. אני לא ראיתי את התחקיר. לא ראיתי את התחקיר, ואני גם לא מתכוון להתייחס לדבר הזה שלא ראיתי ולכל הדברים. עכשיו הראיתי לך. בקטע של אמירה. ממה אתה מפחד? אני בכלל לא מפחד, אבל כן, באמת, מה לעשות? לא ראיתי את התוכנית הזאת. הפרט הפיקנטי שגם לא ראיתי את התוכנית הזאת, כי באמת לא היו נסיבות שאפשרו לי לראות אותה. אני לא רוצה, אני לא תפקידי לבוא ולשפוט כאן את כל הדבר הזה.
אז כמו שראיתם, ישראל כץ פספס את התגובה הארוכה ששלחו מלשכת ראש הממשלה לאילנה דיין. היה מי שחשב שלתגובה הזו ולאחרות יש מכנה משותף. אז שימו לב, הנה מחולל התגובות, החלטנו בעצמנו לנסות. הכנסנו את המילה קאיה, הכלבה הנשכנית, אל תוך התבנית. כך זה נראה. הגיע הזמן להסיר את המסכה מעל פניה של קאיה. קאיה היא גם שליחת התקשורת ונוני מוזס, וחסרה טיפת יושרה מקצועית. קאיה טענה טענות שקריות, מרושעות וסדוניות בנוגע לראש הממשלה ולרעייתו, בהצטלה של בדיחה שהפיצה בוואטסאפ, כאילו שאין לה כוונות נסתרות. אבל האמת היא שקאיה מעוניינת לתקוף את ראש הממשלה על מנת לחבל בביטחון המדינה, בביטחון העולם ובביטחון התזונתי של דוד ביטן. וכך זה כמובן ממשיך. טוב, לא הכל ציני כלפי ראש הממשלה ורעייתו, כי קבוצות הוואטסאפ של הליכוד פשוט לא נחות לרגע. שימו לב, אחרי הניצחון של דונלד טראמפ נפתח גם הדף הזה, אוהבים את הגברת מלניה טראמפ. ההשראה היא כמובן מהגברת הראשונה שלנו, ועכשיו השאלה, אם גם הדף הזה יתוחזק באובססיביות. אפרופו העניין הזה, גם נתניהו רוצה להקדיש תשומת לב לדף הפייסבוק שלו. הרי התקשורת לא תמיד מסקרת את הדברים החשובים באמת. הנה אתם רואים את הרגעים שבהם הוא פושט את החליפה, שם עוד משהו אחר באינטל, עובר לבגדים של לבורנט. אז למה את הרגעים המלודרמטיים האלה התקשורת לא מסקרת? אני בבקשה לחתוך. עבר ניקוי. כן, עבר ניקוי. עבר ניקוי מצוין. שם נגבר. טוב. זה... זה מכשיר קשר? טוב, העיניים היו נשואות השבוע לעבר משה כחלון שניסה להתבדח. זה קרה בכנס העיתונות באילת, שם הוא אמר שכל מה שמעניין אותו בשידור ציבורי זו רק הסוגיה התקציבית. בכל זאת, הוא שר אוצר, ושהוא צפוי להתנגד גם לחוק ההסדרה. אחר כך הוא גם הצביע בעד. בכל זאת, מה שקורה באילת נשאר באילת. דיברתי עם ראש הממשלה. הוא אומר, תגיד, מה אתה רוצה? לא בעניין הזה, עוד לפני. מאז אנחנו לא... לא שאנחנו כבר לא, אבל אנחנו לא, מי יודע. אבל... הוא יכול לפטר אותי, אני לא יכול לפטר אותו. אם הייתי יכול לפטר אותו... אבל אם כבר מדברים על היחסים שלך עם ראש הממשלה, אם אתה יכול... מה זה חשוב היחסים שלך? זה אשתי. זה מאוד חשוב היחסים שלך עם ראש הממשלה. מה זה חשוב? אני לא מבין את זה, מה הסיפור? אני אחראי על הילד. זה מה שהם ביקשו, מה את רוצה? לך הוא אמר שמאלנים השתלטו על התאגיד? לא. לא, הוא לא אמר, אני ראיתי את זה בטלוויזיה. אילנה דיין יש את שמאל קיצוני? מאיפה אני הולכת את הקלפי, מאיפה אני יודע? למה את לא שואלת אותה? תקשיבו, אני לא דובר של ראש הממשלה. הוא לא עונה לכם, אז באתם אליי. יש זכויות, אבל יש גם חובות. מה החובות? להגיד לכם אילנה דיין שמאלנית. תחזיקו מעמד 3 שנים? כן. באמת? בטח. איפה ילכו? אין תלך. זאת אומרת... אני אז לכן, אני נשאר. כמה זמן הרעיון? נה, נראה לי שאתה... אמרנו 3-4 שעות. אתה עד כדי כך סובל? איזה סובל, אני מפחד שזה ייגמר. טוב, כחלון לא ידע שהמוטיבציה לסגור את התאגיד היא לא בדיוק שמירה על חופש העיתונות. כל מה שהוא היה צריך לעשות זה פשוט לפתוח את רדיו תל אביב ולשמוע את יושב ראש הקואליציה. אני ישבתי בבית קפה בתל אביב. שם באמת שני אנשים עצרו ודיברו איתי. כן. תקפו אותי באמת, ופעם אחת ישבתי בדומנוף 8, בקפה דומנוף 8. כן, איפה? זה מזנון הכנסת החדש. יותר. כן. ושם באמת גם מישהי בא והעיר לי. רגע, מה זה בית קפה של השמאל? אני דוד ביטן, אני ישבתי שם לפני שבועיים. איך אתה בודק משמאלני? יו, עכשיו הבחדת אותי. אני אשם... אני מזוהה אנשים שהרבה... כשאני אומר קפה של השמאל, הכוונה אנשים שמזוהים עם השמאל. טוב, התקרית הבאה לא קרתה בקפה בתל אביב, אלא במכון וולקני בראשון לציון. שר החקלאות אורי אריאל החליט שבא לו לתת מתנה לראש ממשלת רוסיה, מתנה ששווה 200,000 שקל. מי למינהל תקין, אדוני השר, אבל גם דחיית סיפוקים לא משהו.
מוריס, אם זה מתרסק, אנחנו לא מחייבים מה שמעלה את השאלה, איזו מתנה תיתן ישראל לירדן, לרשות הפלסטינית ובכלל העולם הערבי כדי שלא יכעסו על החוק שאוסר כריזה מהמסגדים? הנה הצעה, פשוט שיתחילו לאכוף באמצעות הכלי הקיים, התקנות למניעת רעש. לא, אה? אני לא יכול לספור את הפעמים, כי הם, הם פשוט כל כך פעמים רבות, שפנו אל האזרחים בכל חלקי החברה הישראלית, מכל, בני כל הדתות, שקובלים על הרעש, על הסבל שנגרם להם. מדוע כדי להתפלל צריך להטריד את מנוחתם פעמים רבות בכל יום? למה לא שומעים קריזות כאלה בערים המרכזיות במערב, ועכשיו גם בחלקים של העולם הערבי? אני לא אתן למציע החוק לדלל אותו ולהשאיר אותו רק מתוכן. נתניהו לוקה באסלאמופוביה והוא זקוק לטיפול, כך מצייץ ג'מאל סחלקה, כאן לא אירופה, כאן המואזין השמיע קולו יותר מאלף שנים, לא צריך, לא את קולו צריך להשתיק, אלא את כל הגזענות. טוב, נניח שלא רוצים לאכוף את התקנות למניעת רעש. הלו, אנחנו בשנת 2016, יש אפליקציה? כן, כך זה נראה. זה פשוט. מורידים את האפליקציה למכשיר הנייד, וכך כל אחד מתעורר לתפילה שלו, בזמן שלו, בחדר השינה שלו, מבלי שהוא מאיר עוד אלפי אנשים מסביבו. נשמע פשוט. וגם אל מליאת הכנסת כמעט הגיעה הטכנולוגיה השבוע. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله الله اكبر الله اكبر الله اكبر טוב, עוד שני עניינים לפני סיום החלק הזה של התוכנית. שחמט בכנסת. לא תאמינו מי השחקן. שלמדתי עד המהלך הרביעי, אחרי זה אני כבר לא יודע מה. אל תפריעו פה למקצוע, אני אשחק. כן, אז אפרופו ליהוקים שלא בדיוק יושבים מדויק על המשבצת שיועדה להם, נשיא המדינה ראובן ריבלין התבקש השבוע על ידי נכדיו לפתוח סנאפצ'אט לפני שהוא יוצא להודו. בסוף הוא התפשר איתם על אינסטגרם. היינו חייבים להתפשר, כי הרי אנחנו רוצים להתפשר. החלטנו על חשבון אינסטגרם. אז אנא, יש לכם את החשבון של האינסטגרם. עקבו אחריי, עקבו אחריי, כדי לקבל את כל הפרטים להם דרוש ולעמוד על מה שקורה מאחורי הקלעים בביקורי בהודו. ונתראה מיד לאחר שנחזור. יפה, אנחנו רוצים להתקדם עכשיו. לפני כן, דף הפייסבוק שלנו מופיע כרגע על המסך כנסת ברשת בשורת החיפוש. אנחנו שם כל הזמן מעדכנים במה שקורה ברשתות החברתיות, בארץ וגם בעולם.